שנה שעברה DJI שחררו את המאביק אייר 2, והיה נדמה שהם הוציאו את הרחפן המושלם לצלמים ומטיסים חובבים, ואפילו לסמי מקצוענים. הוא פשוט ריכז את כל היתרונות של הרחפנים של DJI לרחפן אחד קטן ובאמת מעולה. פחות משנה אחרי, DJI, במהלך שאותי הפתיע מאוד, הוציאו שדרוג ל-R2 והצליחו לגרום לכל מי שקנה את ה-R2, אני ביניהם, שנה שעברה להרגיש מיושן. מצד שני, הם הצליחו לקרוץ לכל הצלמים היותר מקצועיים, שעכשיו גם להם יש אופציה לקנות רחפן קטן יותר עם תכונות באמת מקצועיות. אז כן, ה-R2S יצא כבר לפני כמעט 3 חודשים או יותר, ולמרות זאת החלטתי לעשות עליו סרטון כי זה רחפן מדהים ואני אוהב רחפנים. המחיר שלו הוא 5,400 שקלים לגרסת הקומבו או 4,200 לגרסת הבסיס, ונכון, המחיר הזה גבוה, אבל אני מזכיר, הרחפן הזה פונה קצת יותר למקצוענים, ועוד רגע אני אסביר למה. על הקופסה אפשר לראות שהשם קוצר ל-R2S ולא כתוב יותר מאביק, שזה גם היה עם המיני, ולראות שזאת ערכת הקומבו עם 3 סוללות, ומאחורה אפשר לראות גם את כל האביזרים שיש בתוך הקופסה. בפנים נפגוש דבר ראשון קופסה עם חוברת הוראות כזאת מבחוץ, ובפנים יש לנו את כל המדחפים שכל אחד ארוז בנפרד ולא בזוגות, שזה הרבה יותר פרקטי. קופסה שחורה שבה יש פילטרים ND שכבר ניתן לראות שהם הרבה יותר גדולים ממה שהיה לנו בדגם הקודם. קבל טייפ C קצר, ג'ויסטיקים ספייר לשלט וקבלים נוספים לחיבור סוגים שונים של טלפונים לשלט. לאחר מכן נמצא את התיק שבו נמצא את הרחפן, שלט שזהה לגמרי לשלט של הדור הקודם, ובקופסה שחורה נוספת נמצא את 3 הסוללות, המטען והדוק לטעינה של כמה סוללות יחד. הרחפן עצמו קיבל כמה שינויים קטנים, אבל הוא עדיין נראה די דומה לדגם הקודם. דבר ראשון, אפשר לראות שיש עיצוב חדש למערך המצלמות, ונוספו לנו פה 2 מצלמות נוספות עם מין זווית אלכסונית למעלה כזאת, לזהוי טוב יותר של מכשולים. בנוסף לשתי המצלמות שיש כבר מאחור, ושתי המצלמות, חיישני הלייזר והפנס שיש למטה. השינוי הגדול ביותר ללא ספק הוא במצלמה, שמיד ניתן לראות שהיא הרבה יותר גדולה מאשר בדגם הקודם, ומאוד מזכירה לנו גם את המצלמה המעולה של המאביק פרו 2. המצלמה מגיעה עם חיישן עם 20 מגה פיקסל, אבל מה שיותר חשוב זה הגודל הפיזי שלו, שהוא בגודל 1 אינץ', שזה מרשים ביותר. הפיקסלים של החיישן הם בגודל של 2.4 מיקרומטר, שזה פיקסלים גדולים יותר מהדגם הקודם, והיא מגיעה עם צמצם קבוע של 2.8 והעדשה שמקבילה ל-35 מילימטר. יש לה יכולות צילום ב-D-Log ב-10 ביט, בקצב של 150 מגביט בשנייה, וברזולוציה של עד 5.4K ב-30 פריים בשנייה, שזה וואו. כמובן שיש פה גם 4K בעד 60 פריים בשנייה, ו-Full HD עד 120 פריים בשנייה. יש גם אופציה לזום דיגיטלי שמשתנה לפי הרזולוציה בה אנחנו מצלמים, בפול HD ניתן לעשות זום עד פי 8, ב-4K ניתן לעשות זום עד פי 3, וב-5.4K אין לנו אופציה לעשות זום, כי אתם מבינים ש... אנחנו משתמשים בכל החיישן. גם בצילום תמונות נהנה מהחיישן הגדול הזה, כמובן נקבל תמונות של 20 מגה פיקסל, יש לנו צילום ב-HDR, צילום ב-RAW, יש לנו את האופציה לעשות הייפרלאפס, וכמובן את כל יכולות הפנורמה בכל המצבים שהיא מגיעה בהם. בהחלט מצלמה מרשימה ביותר, העובדה שניתן לצלם ב-10 ביט בפורמט צבע שטוח D-Log, זה פשוט אדיר לצלמים מקצועיים, ועוד רגע אני ממש אסביר ואראה למה. אבל המצלמה היא לא השדרוג היחידי, ה-R2S קיבל תקשורת טובה יותר עם השלט, ועכשיו הם יכולים לתקשר עד 12 קילומטר בעזרת ה-OcuSync 3.0. יש לו יכולות הטסה של עד 34 דקות לפי DJI, בעזרת סוללת ה-3500 מיליאמפר, וגם יש לנו כאן פיצ'ר חדש שנקרא ADS-B, או AirSense, שבמקרה הזה במפה נקבל דיווח על מטוסים ומסוקים שטסים בסביבה שלנו, שזה מאוד מאוד חשוב ויעיל. כמובן שבעזרת 4 המצלמות הקדמיות, יכולות ההתחמקות שלו ממכשולים הרבה יותר טובות, ולמעשה יש לנו כאן ממש מצב שבו הרחפן מתחמק לבד ממכשולים בצורה ממש אוטונומית. כל מה שצריך לעשות זה לבחור את כיוון הטיסה, נגיד אני טס קדימה, הרחפן יטוס ישר ופשוט ינווט את הדרך שלו בין עצים או כל מיני מכשולים אחרים. הוא גם יעשה את זה אם נטיס אחורה, שזה בהחלט מרשים ונחמד ביותר.
מה שעוד נחמד זה שברגע שנפעיל את מצב ההתחמקות הזה, אז את הפניות הרחפן מבצע ממש כמו רחפן FPV, ואז נוצרת לנו איזה זווית צילום כזאת שלא הייתה קיימת עד היום ברחפנים מהסוג הזה, שזה בהחלט נחמד ביותר. פיצ'ר חדש נוסף שיש פה נקרא Master Shot, והוא למעשה פונה לקהל הפחות מקצועי ויותר לחובבים. מה שקורה במאסטר שוט זה בעצם שהרחפן מבצע כמה סוגים של קוויק שוטס אחד אחרי השני, ולאחר מכן הוא לבד עורך מזה קליפ קצר. אחר כך אפשר להיכנס לגלריה ולבחור איזה אווירה נרצה שתהיה לקליפ הזה, והרחפן לבד, התוכנה לבד מייצרת לנו קליפ קצר. זה מאוד חביב, אבל אישית זה פחות מרגש אותי, אני מעדיף לשלוט יותר גם בצילום וגם בעריכה, מאשר לתת לרחפן ולתוכנה לעשות הכל לבד. אבל אם אתם קצרים בזמן ואתם רוצים לעשות שוט כזה מגניב, זריז, בלי לשבור את הראש, יכול להיות שהפיצ'ר הזה יתאים לכם. וכמובן שיש לו עוד את כל היתרונות שנמצא בדגם הקודם. דבר ראשון זה יחסון פנימי של 8 גיגה, במידה ושכחתם את הכרטיס זיכרון, שזה קורה לכולם. הוא מאוד קטן וקומפקטי, וכמובן שיש לו את היכולת להתקפל, ויש לו את כל מצבי הצילום של DJI, הקוויק שוט שאנחנו מכירים מרחפנים אחרים. יאללה, בוא נלך צלם! אתה עושה סרטון על הרחפן הזה, על המאביק אייר 2S, כן. שהוא האח הגדול של הרחפן מאביק אייר 2 שלנו יש. כאילו ההבדל ביניהם הוא רק המצלמה, לא? זהו, הקטע הוא שתכלס הרחפן שלכם הוא כבר אחד הרחפנים הטובים שיש, כאילו, בעיקר נגיד ל... הם לא כאילו אותו גוף בדיוק? הם טיפה שונים כאילו, הבדלים ממש קטנים, אבל התכלס ההבדל הגדול הוא במצלמה, שזה הבדל מאוד חשוב כי החיישן יותר גדול, ומכך שהחיישן יותר גדול אפשר להשיג... עומק יותר טוב, טווח דינמי יותר טוב. זה כאילו קיבל את המצלמה, ירש אותה מהאח שלו, מהפרו 2. מעניין אבל איפה רואים את ההבדל בין באמת המצלמה החדשה, האינץ', לעומת שלנו. בעיקר לפוסט פרודקשן, מה שנקרא. אתה יכול לקחת, לסדר את התמונה, לסדר את הצבעים, לפתוח את המקומות החשוכים. זה כלים שצלמים, עורכים מאוד מעריכים. את הצילומים האלה עשיתי יחד עם מטיילים בארץ שהזמינו אותי לטייל איתם בארץ, וזאת הזדמנות מעולה לפרגן להם, זה ללא ספק אחד הערוצים השווים ביותר בארץ, אז תנו להם סאב ולכו לראות כאילו את כל הסרטונים שלהם, כי באמת, מדהימים. דבר ראשון, אני חייב להגיד שאת הצילומים שצילמתי בגולן, עשיתי שם טעות והייתי על מצב חשיפה אוטומטי. ולפעמים זה גורם לחשיפה להיות מהירה מדי ולכן התמונה טיפה קופצת. האידיאל בצילום וידאו הוא שהחשיפה תהיה פי 2 מכמות הפריימים בשנייה. אני צילמתי ב-30 פריים ולכן האידיאל של החשיפה אמור להיות 1 חלקי 60. לפעמים זה עלה כמעט עד 200, 1 חלקי 200 או יותר, וזה לא כזה מגניב, אבל פה ניתן לראות את החשיבות של הפילטר ND. זה היה באמצע היום והאור היה מאוד מאוד חזק, ולכן הייתי צריך לשים את הפילטר ND הכי חוסם שיש, 32, במקום ה-16 שאני שמתי. למרות זאת עדיין מדהים לראות את כמות הפרטים והחדות של 5.4K, זה פשוט מעולה. באופן מצחיק, המק שלי לא יכול בכלל לנגן סרטונים 5.4K, אבל למזלי יש לי פה iMac 24 אינץ' חדש, שאני יכול גם לערוך עליו וגם לצפות בסרטונים 5.4K בלי שום בעיה, אז שווה להירשם גם לערוץ שלי בכדי שתראו את הסקירה עליו. מה שעוד חשוב לציין זה שבכדי באמת לערוך קבצים כל כך גדולים שיוצאים מחיישן גדול, 5.4K, 10 ביט, צריך מחשב חזק שידע להתמודד עם זה.
היתרון ב-5.4K זה בעיקר בעריכה, זה בעצם נותן לנו את האופציה לעשות זום דיגיטלי או קרופ בלי לאבד מאיכות התמונה, שזה משהו שמאוד כיף שיש בעריכה. עוד יתרון ענק שיש לנו כאן זה הצילום ב-D-Log, שזה פרופיל צבע שטוח, שנצלם בו החומר שלנו יראה די אפור כזה וחסר צבעים, אבל לא להיבהל, הוא הרבה יותר גמיש לכיוון צבעים בפוסט, כלומר אחרי הצילום בעריכה. וככה ניתן לדייק את הצבעים, ואחרי שאנחנו עושים את הקולור גריידינג הזה, החומר שלנו נראה הרבה יותר טוב. ככה ניתן לדייק בצבעים הרבה יותר, ואחרי עריכת הצבע הקולור גרייד, החומר שלנו נראה הרבה הרבה יותר טוב והרבה יותר מדויק. זה פיצ'ר שאני אישית לא כל כך משתמש בו, כי אין לי באמת זמן לעשות כיוון צבעים לכל שוט שאני מצלם, זה לוקח עוד המון זמן, אבל זה דבר שהוא מאוד מאוד בסיסי בצילום מקצועי, ושוב, זה מה שגורם למקצוענים לאהוב את הרחפן הזה עוד יותר. עוד יתרון של חיישן גדול זה כמובן בצילום לילה. החיישן הרבה יותר רגיש לאור, וככה ניתן לצלם בלילה עם מינימום רעש מהרגישות, שזה מעולה, והחיישן באמת יודע לתת תוצאות טובות גם בתמונות וגם בווידאו, שזה בהחלט, זה מדהים. המעקב גם עובד הרבה יותר טוב ממה שזכור לי מהדגם הקודם. שוב, דבר כזה יכול להיות מעולה למי שרוכב על אופניים ורוצה לצלם את עצמו, או טיול ג'יפים בשטח או משהו כזה. ה-R2S יודע לעקוב אחרי הרכב בצורה מעולה וכמעט לא מאבד אותו, ומצליח גם להסתובב סביב הרכב, גם לעקוב ממיקום אחד ופשוט להסתובב כזה במקום ולעקוב, או לעקוב במקביל בזמן הנסיעה ללא שום בעיה. אני לא ארחיב על השלט יותר מדי, כי זה באמת בדיוק אותו שלט כמו שיש לנו ב-R2 ובמיני 2. זה שלט מאוד נוח ומעולה, ודיברתי עליו פשוט הרבה מאוד בסרטונים אחרים, אז אחלה. לסיכום, ה-R2S ממש הרחפן הטוב ביותר של DJI נכון להיום, והוא באמת גנב את התואר הזה ל-R2 הרגיל. הוא אמנם יקר יותר, אבל הוא באמת מתאים גם לחובבים שרוצים להעלות את רמת הצילום שלהם, וגם לצלמים מקצועיים שהמאביק פרו 2 פשוט גדול להם מדי, או שבאמת רוצים רזולוציה יותר גבוהה, כי באופן מעניין פה יש לנו רזולוציה יותר גבוהה מאשר בפרו. המצלמה של ה-R2S פשוט מרשימה מאוד, וזה די מדהים שקיבלנו את השדרוג הזה כל כך מהר. בעיקר מסקרן אותי מה יביא המאביק פרו 3, מתי שיגיע, אם יגיע, כי אם ה-R2S יש לו כאלה יכולות מטורפות, אז הפרו 3 צריך להיות כאילו משוגע לגמרי. זה מה שחשבתי על ה-R2S של DJI. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!